ושלום לאיציק סודרי. שלום וברכה, צהריים טובים. צהריים טובים, יועץ אסטרטגי, לשעבר דובר ש"ס צריך לומר, ואפילו בן משפחה של הרב עובדיה יוסף. מודה ומתוודה. יפה. אני חושבת על הוויכוח הבא, למשל, ש"ס, כשקמה בתחילה, הייתה פשרנית במידה רבה בנושאים מדיניים, ואלי ישי מושך לכיוון הניצי. איך מגשרים פה, למשל, שני הפערים הללו? לפער הזה? אני אתן לך דוגמה כדי לענות על השאלה הזאת. יש לנו חבר כנסת בש"ס, קוראים לו ניסים זאב. כהנחה לידו זה שלום עכשיו. אבל אני מבטיח לך שבמידה ותבוא להכרעת מועצת חכמי התורה איזשהו הסכם שלום כלשהו, שמדבר אפילו על משהו דרמטי, חלוקת ירושלים נניח, ומועצת חכמי התורה תחליט כן לקבל את ההסכם הזה. תיאורטית, הכל היפותטי לחלוטין. והסיעה תצטרך להצביע בכנסת, ניסים זאב הראשון שילך להצביע, למרות הדעות של האישיות, כיוון שהדעה האישית שלך לא חשובה פה. אנחנו, בזמן שהדעה האישית שלך מתבטלת לחלוטין מול עמדתם והחלטתם והכרעתם של המועצת חכמי התורה. זה היופי בתנועה, ראינו את זה סביב הסוגיה הזאת